3 שותפים ביצירת האדם, אבי, אמי ואתה, בורא עולם. 13 שנים מאז בראת את דמותי, ואני רשאי מלפניך לשאת את תפילתי. תן שכל מה שספגתי מהוריי יישאר בליבי למשך כל חיי. ברך את הוריי באריכות ימים, והגן עליהם לעולמי עולמים. תן שיהיה מקור גבעתם, ואפשר לי לגלות את העולם. שמור על אחותי תמרה, היקרה לי מכל, ותן שתמיד נהיה מאוחדים ומאושרים. ברצוני להודות. ראשונים, יהיו ברוכים, אמא ואבא היקרים. על כי אתם נהדרים. תודה על המסירות, ההקשבה והאהבה. מקווה שיהיה לכם לגאווה. לאחותי תמרה, היקרה לי מכל. לעתים רבים ומתווכחים, אך תמיד משלימים. אוהבים ומתחבקים. אותך אוהב ואוהב לעד. לסבתא תמרה ואינה וסבא יוסף, תודה לכם על שאותי אתם אוהבים. תמיד דואגים לי ועליי חושבים. ראו נחת ואריכות ימים. ועכשיו, ברצוני להזכיר את סבא ליאוניד, זיכרונו לברכה, שלא זכה לחגוג איתי את בר המצווה, אך בליבי תמיד נצור. מודה אני לך, בורא עולם, ומבקש שתשמור עליי ועל משפחתי היקרה. לכל הדודים והדודות, חברים ובני משפחות, שלוחות לכם אלפי תודות וברכות. מי ייתן וניפגש רק בשמחות.